איתם לחובר. ערב פתיחת שנת הלימודים, הורים של תלמידים במזרח ירושלים מתריעים על ההזנחה והמצוקה בבתי הספר שם. כתבתנו דנה בן שמעון פגשה אותם. חסן בן 8 עולה לכיתה ג' מחכה בהתרגשות לצלצול הראשון. בבית משפחת עטואן בשכונת אבו תור הכל כבר מוכן. התיק, המחברות, חולצת בית הספר והנעליים החדשות של אחותו ררד לכבוד השנה החדשה. المدرسة لازم نروح عليها عشان نتعلم وندرس كل المواد العربي والرياضيات والوطنية والعلوم. הם מחכים שהחופש ייגמר, אבל החזרה ללימודים יכולה הייתה להיות מלהיבה עוד יותר, אילו רק הכיתות בבית הספר היו גדולות יותר, אילו היו יותר מגרשי משחקים, יותר ابني هذا يعني انا بحاول هون زي ما انت شايفه اعمل له بداخل البيت عشان ما يطلعش على الشارع احط له يعني شغلاته كمبيوتره شيء اللي يخصه ما يطلع ليش على الشارع. באגודה לזכויות האזרח מדברים על מחסור של מאות כיתות בבתי הספר במזרח ירושלים. הכיתות הקיימות בחלקן לא תקניות ואינן מותאמות לצרכים של הילדים. לחץ החיים מביא, נותן, דוחף את הילד לחשוב, להפסיק עם הלימודים, לצאת לעבוד, כי ההורים, האבא לא מצליח לספק לו את כל הצליחה שלו. אז הילדים, יש חלק מהילדים, כן חושבים באמת לעזוב את בית הספר וללכת לעבוד בגיל מאוד צעיר. כמה נושרים? אני חושב ש36-37%. בעיריית ירושלים אומרים כי בשנים האחרונות נבנו 800 כיתות לימוד חדשות. כמו כן, הכינה העירייה תוכנית אב לבניית אלפי כיתות נוספות, אך טרם קיבלה התייחסות לגבי המימון הנדרש. في عنا 5 مدارس جديدة رح نفتحها في أحياء مختلفة من شرق المدينة. هذا العام رح نفتح تقريبا 50 غرفة صفية اللي هي استلام بناء جديد. رح يأخذ لنا عدة أعوام لحد ما احنا نسكر هذا الثغرة أو وهذا النقص بالغرف الدراسيه اشتقت لصحباتي يس كثير אם שואלים את דוחה, תלמידת כיתה ט', הדבר היותר מטריד מבחינתה הוא בתי ספר במזרח העיר שמלמדים את תוכנית הלימוד הישראלית. המנהג הישראלי כולו בדעמם לאלהם, אנו בדהם תפקיר נסיר, אנו אנחנו נחתרם לישראל, אנו אנחנו חלס נסיר אנטימאנה לישראל. אנחנו בדנש הדה לאישי. אנטימאנה בס לפלסטין, חתה לו אנתם מחתלים בלדנה. مش رح نسمح لكم بهذا الاشي عم قرب كلكم رح تطلعوا من فلسطين رح تضل اسمها فلسطين مش اسرائيل بشنه القربه يلمدوا ك 5000 تلميذ لبغروت اسرائيليه בשביל חסן וררד עוד מוקדם לחוות דעה על שאלות פוליטיות ותכנים בתוכנית הלימודים. יש להם עוד קצת זמן להנות ממנעמי החופש הגדול.